והנה עוד מצוקה, אוקיי, זה נקרא מחאת הנעליים. ומה היא מחאת הנעליים? היא מחאה לטובתם, לעזרתם של ניצולי שואה, שמה לעשות, התנאים כאן בארץ, נוטו, זה לא עובד. משה גרטל, בבקשה. כנרת ואורי, שבת שלום. תראו, הרבה שנים אני מסקר הפגנות במדינת ישראל, אבל הפגנה מהסוג הזה שנותנת את המכה ישר אל הלב ונוגעת בנקודה מאוד כואבת של כולנו, טרם ראיתי. ערימת נעליים מאחוריי כאן באה לסמל את עוניים, את חולשתם של ניצולי השואה, שמדינת ישראל מתעלמת מהם, מתעלמת מהצרכים שלהם במשך שנים. מי היה מאמין שבישראל שנת 2013 יזדקקו ניצולי שואה למיצג מחאתי מן הסוג הזה כדי לעורר מודעות לצרכים קיומיים בסיסיים שהם זקוקים להם? אני פה בשם ההורים שלי, בשם ניצולי שואה, שניהם ילדים שעברו את השואה במחנות ריכוז הכי קשים, ואני חושבת שאת ניצולי השואה אולי תהיה אוזן קשבת ולא יזרקו אותם כמו את המנעליים שאנחנו הנחנו פה. הסבל הרב של ניצולי השואה ומספרם המתמעט מעוררים בקרב הצעירים תחושת זעם ורצון לפצות את הניצולים בשנות חייהם האחרונות. מיצג הנעליים מול בית ראש הממשלה מסמל את ערימות הנעליים במחנות ההשמדה שנשארו אחרי מי שנרצחו שם. ניצולי שואה הם אלה שנתנו לי את הרעיון לעשות את ערימת הנעליים. הם סיפרו לי שהמדינה זרקה אותם כמו נעליים ישנות. וזה בעצם הסיבה שהכנו את אחד השלטים האלה, שהממשלה זרקה אותה ממש כמו ערימת נעליים ישנות. שלמה פרייטג הביא לערימה הזו את נעליהם של הוריו שנפטרו לא מזמן. נעליים שעשו את כל הדרך ממחנות ההשמדה לארץ. הוא, כמו רבים אחרים, מקווה שכאשר יתעוררו הרשויות לסייע, עדיין ישרדו מי שזקוקים לעזרה. אנשים אלו זקוקים לעזרה שלנו. לא יכול להיות שאנחנו נפקיר אותם. זה לא רק הם. לכל האנשים המבוגרים ואותם ניצולי שואה שמדינת ישראל ב-1953 התחייבה בפני ממשלת גרמניה שהיא לקחה את הכסף שלהם והתחייבה לטפל בהם, זורקת אותם להנחות. כן, את יודעת, אני רוצה להגיד לך משהו. ממשלה חדשה בדרך, נכון, אומרים שנפתלי בנט יהיה שר האוצר הבא. הנה, יש לך עבודה. מה זה עבודה? זה הדבר הראשון שאתה צריך לעשות, ולפני כל המחאה החברתית, אורי, ולפני הכל, זה קודם כל לדאוג לאנשים האלה שעברו מספיק בחיים. זה מקומם, זה עצום. אני מקווה שאתה לוקח אותי למקומות יותר טובים. אוקיי, אז בסגנונו של נפתלי בנט, אח שלי, קח אותם וטפל בהם. זה מה שצריך לעשות.